שלומי, אימון ראשון, מה התחושות? כל תמיד כיף לפתוח עונה. מתרשם מאוד לטובה מהמקום, מהאנשים, מהמתקן, מהאווירה. סך הכל באנו באמת עם אנרגיות טובות לעבוד, להצליח. אימוני טרום עונה, אימונים קשים, כמובן שרוב הפרצופים חדשים, יש כאלה שישארו, יש כאלה שלא. צריכים לעבוד זרים או שחקנים אחרים שלא פתחו איתנו את הטרום העונה הזה. ביום ראשון אני מאמין, לקראת שבוע הבא כבר התחיל הסגל להתבהר ולהיות שלם יותר עם שחקנים שכבר חתומים ונהיה יותר חכמים בהמשך. מאחל לנו, לכם, לכל העיר הזאת, המועדון, השחקנים, הצוות, שיהיה לנו עונה מוצלחת, שתסתיים עם הישגים. אמן.